לזה שרוצה שיהיה מתוק לכולם, לזאת שאוהבת שיוצא לה מושלם, לאלה שמחפשים דיוק בחיים, ולאחד שמקפיד על הפרטים הקטנים. כשזה מגיע לאפייה נכונה, לכל אחד יש פתרון משלו. ייכנסו למאקו, ספרו לנו על הפתרונות שהופכים את האפייה שלכם להצלחה, ואולי תזכו בפרסים. מתנת איקאה, המציעה מגוון פתרונות אפייה וכלי מטבח מעוצבים.